התחדשות וטהרה היוו השראה גדולה מאוד לקינוח. הקינוח השתמשתי בחומרים רכים, לבנים. קצת לקחתי חלב שקדים כאימא האדמה, משהו שבא מתוך האדמה. השתמשתי בלימון כהתחדשות, כמשהו מאוד מאוד רענן. השתמשתי בשכבות של ריחויות שונות. כל ביס הוא בעצם התחדשות. סביב המקווה בעצם יש התחדשות במובן הכי טהור וזך של המילה. העיצוב בעצם מחבר בין העולמות, הוא מחבר בין העולם הגשמי ולעולם הרוחני. האישה צריכה ללכת מתוך מסדרונות כדי להגיע למקווה. התהליך שהיא עוברת עוזר לה להגיע לאותה נקודה אישית שלה, שהיא יכולה להתחבר ולהתכוון. מה שמנחה אותי ביצירת תכשיטים זה בעצם נושא ההתחדשות. לקחת את התכשיט הקיים ולהתחיל לשחק איתו מהמקום של מודולריות, של שינוי, של אווריריות, של נשיות, שכל אחת יכולה להרכיב את התכשיט שלה בצורה שמתאימה לה. יצרתי 3 קינוחים מודולריים, שכל אחד הרגשתי שהוא אישה אחרת. אחת העברייה המטולטלת, אחת העברייה המכילה, ואחת שהיא פשוט גלגל החיים. בכל המתחם יש עבודה בשכבות וברבדים, וכל המילים האלה המפוזרות, ובעצם כל השפה היא באה לחבר את אותה אישה למה שהיא עושה אצלנו. אני בונה את עצמי, אני מתחדשת, ומשם בעצם מקום שאני יכולה להעניק החוצה. השימוש בערותי לקוורץ וגם ביהלומים בעצם משדר תחושה של ניקיון, שמתחברת לי מאוד למקום הזה של הטהרה. המון אור, שמיים נפתחים.